אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, הסבא רבא רב גרשון מצגר מכובד בחייקה. הרב אבישי נריה מכובד בכיסא של אליהו הנובי. זה הכיסא של אליאנה וזכור לטועם לשרוע שחוקים מסי אדוי נוי. סיברתי לשרוע שחוקים אדוי נוי מצווי סכו הסיסי. אלי אומר לך בריאו שחוק אדוי נוי. סוסו נוי פחנות. תן לי אמן, אבי אמן. הסבא רב רב שלמה ינקף ישראל מכובד בסנדיקוס, אבי הבן, ידיע סנדיק. וציוונו להכניס לביסו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עומד השם נכנס לברכה. הרב רב דן גרטלר מכובד בעמידה לברכות. ראש הכולל הגויין רב דוב דיסקין מכובד בברכות. אדוננו אלוהינו מלך העולם בירי פרי הגופן. אמן. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוי כבישי רויסום וצאצור וחוסם ברויס בריס קוידש. על כן מסחר זו ישלך חלקנו צורנו ציבור להציל את ידוס שעירנו משחס למען בריסו ישר סום במסורנו. ברוך אתה אדוננו קוירייס הבריא. אמן. אלוהינו ואלוהי אביסינו, קיים מסיילת הזה לאוביו ולאמוי ויקורי שבוי בישראל. יחל יהודה, בן. ישעיו יחיאל מאיר, ישמחו ויוצא חלוצו וסוגר לאמוי בפרי ויתנו. יעקוסו וישמחו ויחו ויחו וסוגר לנעד יותר חו ונאמר בו יבוא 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 ויסס בדומוי. אוהב הלוך בדמייך חייב, אומר לך בדמייך חייב. אוהב הלוך בדמייך חייב, אוהב הלוך בדמייך חייב. ונאמר זוכר לו אלום ריסוי דבר ציבור לאלף דבר שקרס אסברו משמעשו לישחוק לימד יו ליעקב לחוק לישראל וריסוי אלום. ונאמר ויום על אברהם ישצחוק בנוי בן שמועין העשורים כאשר ציבור יסוי אלוהים. אוי דוד אדוני כי טוב שלא נוחה.
ידעו לאדינוי כי טועים כי לא ילום חסדוי ידעו לאדינוי כי טועים כי לא ילום חסדוי מיכול יהודה בן ישעיהו יחיאל מאיר זה הקוטון גדול יהיה כשם שנכנס לבריס כניכונס לטוירו לחופו למעס עם טוירו